Hi, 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 hi
my, higher home than mine. פרק הקודם, פרק כף א', למדנו שיש שלושה סוגים של אנשים רעים. שיש אחד שהוא שלכטר, שהוא ממש איש רע בעצם, שהוא עושה, אוהב להם, מה שהוא נותן לו חיות זה להזיק לאנשים. אפילו לאוהבים שלו, הוא מזיק להם בפועל, זה מה שנותן לו גשמק. אם הוא לא יזיק למישהו, אז הוא יהיה מסכן. זה אחד שהוא רע בעצם. אחר כך הוא אומר שיש קצת פחות מזה, שיש אחד שהוא שומע משהו רע אצל מישהו אחר, אז הוא מאוד מתפעל, יש לו המון התפעלות מרע, והוא מיד אומר שהוא חילול השם וצריך להעניש אותו, ואם אין מישהו אחר מזדמן להעניש אותו, אז הוא מוכן להיות השליח להעניש אותו. וזה בא לו מרוב התפעלות מהרע, שהוא מאוד חי את הרע. כמו שאמרנו שזה תרבות של אנשים שאוהבים לראות סרטים של רצח וכל מיני דברים רעים, בגלל שזה נותן חיות. אז זה פחות מהקדוש, הוא ממש הולך כל יום מזיק למישהו. אבל החיות שלו זה מהרב, הוא כן מוכן להזיק במידה שזה לתת עונש למישהו שלפי דעתו מגיע לו עונש. אז הוא מוכן להיות השליח. אבל לא שסתם כל בוקר הוא קם ומחפש מישהו להרביץ לו. זאת אומרת, מי שמחפש כל פעם מישהו להרביץ לו, זה הרע בעצם. שבסוף הוא אומר זה שהוא רע במוטבע שבנפש, כאילו זה הטבע שלו. לכן הוא קורא לו שלכטר ביידיש, הוא רע לגמרי. יש המדרגה השנייה שהוא רק מאוד מתפעל מהרע, ושוב למעשה הוא מוכן להיות השליח להעניש למישהו. ומתי שהוא יעניש הוא גם יעשה את זה באכזריות, הוא כותב, הרבה יותר ממה שמגיע לו. יכול להיות שזה אמת שאותו אחד לא היה בסדר, אבל שהוא הולך לתת לו עונש, אז ייתן לו עונש כדבאי באכזריות. אחר יש מדרגה שלישית שהוא רק חושב רע על אנשים. וכל דבר שמישהו עושה הוא דן אותו לכך חוב. הוא לא מוכן לדון אף אחד לכך זכות. זאת אומרת, זה בוודאי שהוא לא בסדר. והוא אומר שזה, יש כמה פירושים לפסוק הזה, שחכמים הם להרע ולהיטיב לא ידעו. שהוא חכם להרע, כל השכל שלו הוא רק משתמש בזה לראות רע בעולם. אז הוא לא הולך לבטא שום דבר, הוא חכם, הוא פרופסור, כן? הוא רק אומר את הדעות השמאלניות שלו, בגלל ששמאל זה בחינת גבורה ודינים. כל הזמן הוא משמיע את זה, בגלל שכך הוא חושב, אז במידה מסוימת כאילו שהוא הכי פחות רע, אלא שהוא לא הולך ממש להרביץ. אותו פרופסור שהוא חושב רע על כולם, גם משמיע את הדעות שלו, אז הוא לא מרביץ, וגם כן הוא לא יהיה השליח להעניש מישהו, אבל להפך, מבחינת החברה בכלל, זה יכול להיות שכל הרע זה משתשר ממנו.
האקדמיה שלנו, שזה מישהו רע במושכל שבנפש. ככה למדנו שיש שלוש מדרגות של רע, יש רע ממש בפועל שהוא עושה רע לכולם, יש רע בלב, בהתפעלות. זה גם יכול לבוא לידי מעשה שהוא יש להליך להעניש. יש רע במחשבה שהוא חושב רע על כולם, וגם אומר רע על כולם. כל זה בשביל להבין את מה קורה בראש שנה הדין, שבאים בני האלוקים להתעצב על השם, ויבוא השטן בתוכם. שבני האלוקים זה עדיין גבורות קדושות, אבל השטן זה כבר גבורות קשות. אז עכשיו אנחנו בראש עמוד 24. אמנם הוא אומר בעשרת ימי תשובה, ואז הנה חשף השם את זרוע קודשו, קירוב המאור אל הניצוץ. בעשרת ימי תשובה כתוב דשוע השם בהימצאו, השם נמצא, ויש גילוי אלוקות לכולם. אז כאן זה מעניין, שלא מביא את זה מהפסוק, דשוע השם בהימצאו, קראו באותו קראו, שזה הפסוק של עשרת ימי תשובה. דווקא מביא את זה מפסוק אחר בישעיהו, חשף השם את צלוע קודשו, שהשם כאילו חושף את עצמו, הוא מתגלה. למה הוא רוצה את צלוע קודשו? בגלל שצלוע קודשו זה ימינו פשוטה לקבל שווים. חוץ מזה שדרשו השם בהימצאו קראו באותו קרוב, שהשם נמצא, אז כל אחד יכול לגשת אליו. וכאן יש איזו מעלה בפסוק הזה, בגלל שהפסוק הזה אומר שהוא חושף את היד שלו, הוא פושט את היד שלו בשביל למשוך אותך, לא רק שהוא מתגלה, שאתה יכול לגשת אליו, שהוא חושף את רוח קודשו אליך. אז זה נקרא קירוב, קוראים לזה בחסידות, שבעשרת ימי תשובה יש קירוב המאור אל הניצוץ. שכל השנה כולה הניצוץ צריך לשאוף, ולחזור להגיע למאור, אבל המאור בעצמו מתקרב בעשרת ימי תשובה, מתקרב לניצוץ, למשוך אותו. מה זה? שהוא המשכת הכוח בגילוי ההתעוררות מלמעלה, שיוכלו לעשות תשובה. השם מעורר את כולם לעשות תשובה, וזה גם זה העניין של זרוע קודשו. שהוא חושף את זרוע קודשו, פושט את ימינו. ולכן, הנה אז הוא זמן התשובה לתקן כל הפגמים והחסרונות של הבן אדם. עכשיו, כל זה להסביר את הדיבור המתחיל, למה בשיא של יום כיפור, שזה השיא של עשרת ימי תשובה, בנעילה של יום כיפור, אז אומרים, אתה הבדלת אנוש מראש. ומה הייתה השאלה שלו? למה כתוב אנוש? שאנוש זה המדרגה הכי נמוכה של הבן אדם, זה שהוא אפילו חולה אנוש, שהוא חלש ואנוש, הוא נמשך רק לגשמיוס. אז למה מזכירים את האנוש דווקא אחרי כל התפילות, כל העבודה של עשרת ימי תשובה, ראש השנה, עשרת ימי תשובה וכל החמש תפילות של יום כיפור, מגיעים השיא, אז פתאום אנחנו אנוש. וזו אתה הבדלת אנוש מראש, ואתה כיראו לעמוד לפניך, זה ההמשך שהוא יסביר. הנה ביום הכיפורים כל ישראל במעלה ומדרגה נפלאה, לפני השם תתארו, כך כתוב לגבי יום כיפור. מה זה לפני השם? למעלה, למעלה מיות כבבקי. תתארו, יש שני פירושים, תתארו שווה כתר, כי אמרתי המילה הזאת תתארו. ותהרה זה בבינה, אז כתוב בחסידות שתתארו זה כילוי עתיקה ואימא. שהעתיקה זה לפני הוויה, זה מתקרה באימא, מה זה אימא? זה התשובה של יום כיפור. סתם תשובה זה בינה, ובבו יבין בשב ורפה לו. זה נקרא לפני הוויה תתארו.
יש גם למד שכתוב שלפני הווי תתארו זה ראשי תיבות לט. מה זה לט? בלשון המסורה, בעלי המסורה, שיש מילה שמופיעה רק פעם אחת בתנ"ך. וזה תופעה, מה שנקרא תופעה חד פעמית, אז כותבים לט. לט זה תופעה חד פעמית, בלשון המסורה. אז יש משהו ביום כיפור שזה אחת בשנה, אבל זה גם כן, זה תופעה חד פעמית. אין כיוצא בו, לט. אז זה לשני השם תתארו. ובזה כל ישראל שווים. בעניין הזה, זה מתי כל ישראל שווים? שיש גילוי של היחידה שבנפש. כל יום כיפור זה יחידה, אבל הנעילה זה היחידה בין החמש פעילות. זה כמו היחידה שביחידה. אז כל ישראל שם שווים. להיות עיצומו, גם שזה גילוי של יחידה שבנפש, וגם שעיצומו של יום מחפר, שזה החידוש, זה הלט. כאילו מה שאין כיוצא בו, שזה תופעה חד פעמית, שהיום בעצמו מחפר. עיצומו של יום מחפר, כמו שכתוב, כי ביום הזה יחפר עליכם. אז הפי פשעה זה רק שבאותו יום השם מחפר, אבל דורשים את זה שביום הזה, שהיום בעצמו מחפר. יש איזה גילוי ביום, ביום כיפור שזה קשור לגילוי של היחידה שבנפש, שזה מחפר לכולם, שם כולם שווים. ומכל מקום, הרי בעבודת יום הכיפורים יש בזה גם כן סדר והדרגה, אף פי שיש כאן גילוי של כולם שווים, יחידה, יש עדיין סדר והדרגה, לכן יש חמש תפילות. עוד לפני החמש תפילות, הוא אומר שיש סדר והדרגה בעבודה של יום כיפור. בהתחלה הוא בתפילת מנחה דערב יום הכיפורים. את מתי הפעם הראשונה שאומרים, מה זה יום כיפור? זה לומר וידוי על חטא, שזה רק מיום כיפור. חוץ ממי שאומר את זה בקריאת שמע שער המיטה, שזה רשות. אבל ככה, מתי שכל עם ישראל אומרים על חטא, זה ביום כיפור. אבל מתי הפעם הראשונה? זה במנחה, שזה ערב יום כיפור, כבר אומרים את זה. מנחה שערב יום כיפור זה לפני סעודה מפסקת. כלומר שעדיין עוד צמים, עד רבו. עדיין אנחנו יש מצווה מיוחדת בערב יום כיפור לאכול, כפול, כפליים, לתושייה. שכל מי שאוכל ושוטה בערב יום כיפור, מעלה עליו הכתוב כאילו שהוא צם שני ימים. אז זה כבר מתחיל להיות העבודה של יום כיפור. ממנחה שאומרים את האחת, אז מתחיל להיות היום כיפור, שעיצומו של יום מכפר. אז רואים שזה לא רק תלוי בעינויים של לא לאכול, בגלל ששוב כאן אוכלים עדיין. אז זה השלב הראשון. אחר כך יש עוד שלב בעבודה של יום כיפור. ואחר כך בווידוי הכללי שקודם התחלת העבודה לעיצומו של יום. מביא מנהג החסידים שבאים לבית כנסת בערב יום כיפור עוד לפני התפילה. זה כבר אחרי סעודה מפסקת, ומי שנוהג, מי שמספיק לטפול עוד הפעם, פעם שלישית, אז אחרי התפילה, ואז הוא בא לבית כנסת, והוא כבר טהור, ועדיין זה לא התחיל, לפני כל נדרי. ואז אומרים כל אחד בשקט, בעצמו עושה וידוי. אז זה גם כן שלב. זה לפני החמש תפילות. אז יש שני שלבים של יום כיפור עוד לפני החמש תפילות. שהחמש תפילות זה כנגד נירן חי. סימן שיש עוד שתי בחינות עוד לפני נירן חי, שזה הווידוי של מנחה והווידוי של תחילת, כאילו לפני כל נדרי. קודם התחלת העבודה לעיצומו של יום. ואחר כך יש את כל התפילות, יש את כל החמש תפילות. אז באמת כאן משמע ששני הדברים הראשונים זה עוד לא עיצומו של יום. כי ביום הזה יכפר עליכם, זה מתחיל מערבית של יום כיפור. וכל התפילות, עד תפילת נעילה, שהוא גילוי בחינת ימין היום, מה שהוא הביא את הפסוק קודם, חשף השם אצלו הקודשו, עיקר הגילוי זה בנעילה דווקא.
שוב נחזור למה שאמרנו בהתחלה, שכל עשרת ימי תשובה יש לרשוע השם בימצו. ודאי גם ביום כיפור יש את זה. אבל המיוחד של יום כיפור, לא סתם של יום כיפור, המיוחד של, של נעילה של יום כיפור, זה חשף השם את זרוע קודשו. שהיא מנחה פשוטה לקבל שווים. שהוא גילוי, גילוי בחינת ימין העליון לקבל שווים. הנה אז הוא ההתעוררות גם מצד הגוף, שהוא החיים בשרים. עכשיו הוא מתחיל להסביר את, את הנקודה של אנוש. את כל זה להסביר למה אומרים אנוש. אתה הבדלת אנוש מראש. שאנוש זה חיי בשר של הבן אדם, הנפש הטבעית שלו, הנפש הבעמית שלו. בדרך כלל מי שמתעורר לעבודת השם זה הנפש האלוקית. ובמקרה הטוב הוא סוחב אחריו את הנפש הבעמית. הוא משפיע עליו. אבל יש לפעמים שההתעוררות, מה זה לפעמים? רק דווקא בנעילה של יום כיפור, שההתעוררות לעשות תשובה ולהתקרב לשם ולהיות אחד עם השם, הגוף בעצמו מתעורר. זה חידוש נפלא, כאילו לא דרך הנפש הבעמית בכלל. אחרי שצמת יום שלם, אז הגוף באמת הוא חלוש, ומה שמגיעים לנעילה, החידוש הנעילה זה שהגוף, הנפש הטבעית, מתעוררים להיות לשם. כמו אישה שרוצה להתקדש לחתן. אז זה החידוש העיקרי שמסביר כמה, מה זה נעילה של יום כיפור. שיש התעוררות מצד החיים הבשריים של הגוף, שזה רק קורה פעם אחת בשנה. וכמאמר למען נחתה מעושק ידינו. עושק זה, זה כל הדברים הרעים, מה שדיברנו על אנשים רעים, כל מה שעושים דברים רעים, איפה זה בא? זה בא מהגוף, הנפש, החיים הבשריים שהוא שקוע בתוך הגשמיוס. אז יש משהו דווקא בנעילה שכאילו שהאדם אומר לעצמו שאני צריך להפסיק להיות רע. כל אחד יש לו את נקודת הרע שלו. אז בוא נפסיק שאני אפסיק להיות רע. נתחיל להיות טוב, יהודי טוב. טוב, מה זה טוב? טוב לכולם. למען נחדה, זה שוב, זה דווקא בנעילה אומרים את המשפט הזה, למען נחדה מעושק ידינו. להתעוררות זו הוא גם מה שהנפש הטבעית מתפעל בהתפעלות, לא, יש כאילו התפעלות מצד הגוף והנפש הטבעית. ועד רב מצד התפעלות עניין ההתפעלות הרי בנפש הטבעית הוא ביותר, שהנפש הטבעית כתוב מושכני אחריך נרוצה, שהנפש הטבעית מתפעל, אז הוא רץ הרבה יותר בתוקף בגלל שהוא בהימה. בהימה יש יותר תוקף פי אשר אדם. אז התוקף שבהרצו שלו זה הרבה יותר בעוצמה. ביותר, וזה ההפרש בין אדם לבהימה. והאדם הוא שכלי. אדם זה הנפש האלוקית. הוא שכלי. הוא תחילה הוא מבין, ואחר כך מתפעל. קודם הוא צריך להבין את העניין, ולפי איך כמה שהוא מבין, כך הוא מתפעל. המשהו שהוא הבין. אבל בבהימה זה לא ככה, קודם הוא מתפעל ממשהו. ואחר כך אולי הוא גם יבין משהו, אם זה בהימה אנושית. אבל העיקר הזה זה ההתפעלות, וכן הוא בנפש הטבעית, שההתפעלות היא ביותר. וזהו באנוש. אתה הבדלת אנוש לראש. מה זה אנוש? אנוש, הפירוש אנוש זה חלוש. שהוא חלוף יותר, והוא נמשך אחרי ענייני הגוף, ומכל מקום הרי הוא עלול להתעורר לטוב, לפעמים, לעתים רחוקות מאוד, והזמן הקבוע לזה זה נעילה של יום כיפור, אז הגוף בעצמו פתאום מתעורר לטוב, שהוא רוצה להיות טוב.
רוח על ידי העבודה בהתבוננות בסדר והדרגה דווקא זה בא, כמו שאמרנו קודם, שאף על פי שמגיעים לנקודה שכולם שווים, אבל זה בא על ידי סדר והדרגה. אז בעצם מה שזה בדרך כלל זה רק 5 עליות, איתנו עשה מזה 7 עליות. שלפני החמש ושתיים, זה דוגמה יפה איך ששבע מתחלק לחמש ושתיים, זה כלל גדול בקבלה, כמו הנרות של המנורה. יש את החמש תפילות של יום כיפור, אבל יש שתי מדרגות לפני כן, שני וידויים לפני כן, של מנחה ושל לפני כל נדרי. אז הוא אומר שעל ידי הסדר והדרגה של בכל אופן הוא בן אדם, שיש לו שכל. אז כל אחד שיש לו שכל הוא חייב לעבוד באיזה סדר והדרגה. אבל כשמגיע לשיא של נעילה, אז פתאום ההתעוררות נוגעת לו לבטן. הפופיק, ככה קוראים לזה. כאילו שזה נוגע לו ממש לגוף. וזהו, אתה הבדלת האנוש מראש. וגם מדרגת אנוש הוא נבדל. מה הכוונה נבדל? שהוא נבדל מהרע שלו. נבדל מהגשמיות שלו, מהקומיות שלו. שגם האנוש הנבדל הוא בלתי מקושר בעניינים הלא טובים. והוא על ידי השמירה של המחשב, הוא אומר, איך זה שהגוף הוא נבדל? אתה הבדלת. אז אם כתוב, אתה הבדלת אנוש מראש, סימן שיש פעולה מלמעלה. חוץ מההתעוררות מלמטה, יש כאן כן פעולה מלמעלה, שהשם עושה את זה, שמגיעים לנעילה של יום כיפור, שאתה הבדלת אנוש מראש. אז הוא אומר שיש דבר שהוא נבדל, אבל הרדו ליפול, הרי רוח הבימה יורדת היא למטה בארץ. אז כדי שפתאום יהיה פה איזו התהפכה, שהבימה הזאת, אחריך נרוצה, היא תרצה רק באלוקות. ולחתום מהרע, מאושק ידינו וכולו, אז צריך שמירה מלמעלה. מה זה שמירה? שמירה זה תמיד אור מקיף. אז מה שאתה הבדלת אנוש מראש, יש אכן אור מקיף מלמעלה, דווקא עכשיו בנעילה של יום כיפור, שזה שומר על הגוף הנפש הטבעי, שההתעוררות הזאת תהיה נבדלת באמת שמורה ומנותקת מהגשמיוס. ולא זו בלבד, אלא עוד אתה קיבלו, חוץ מזה שאתה שומר עכשיו על האנוש, אתה גם כן תקיבלו לעמוד לפניך, זה ההמשך של המשפט, והידי העבודה והתבוננות בסדר והדרגה והעלייה בסולם ההתקשרות לתפילה, עד כי גם הנפש הטבעית יכיר את האמת. את השם נותן לנפש האלוקית, כאילו בתוך הנפש האלוקית, סליחה, בנפש הטבעית, בנפש הטבעית גופה, הכרה באלוקות, שזה חידוש נפרא, שיש גם בהבהמה שלי, הטבע שלי, יכיר באלוקות ממש, זה נקרא בתקיר הוא, מי זה הוא כאן? זה האנוש, האנוש, החולה, שהוא יכיר את האמת, כי העיקר הוא האור וחיות האלוקי, הוא בא לכלל רצון, שזה הנרוץ הזה, לשון רצון, רצון לחפוץ, שיהיה עכשיו גם כן משהו מעניין. הוא כותב שהרצון כאן בנעילה של יום כיפור זה לא רק רצון שתהיה התגדרות אלוקות אצלי, הוא רוצה באמת הגוף שתהיה התגדרות אלוקות בכל העולם. זה שני דברים שונים, כתוב בתניא שהבינוני בדרך כלל הוא רק יכול לחפוץ באמת שתהיה גילוי אלוקות אצלו. אבל שתהיה גילוי אלוקות בכל העולם, שזה משיח, מה שהרב מדבר, אז זה בדרך כלל, זה תמיד היה עבודת צדיק, או מדרגה של צדיק, היום כולם צדיקים. צריך שהחפץ האמיתי העצמי, שיהיה גילוי אלוקות בכל העולם. וזה קורה אצל כל אחד ואחד גם באנוש שלו, בנעילה של יום כיפור. אז עד כאן זה המאמר הזה, עכשיו נתחיל את המאמר הבא שהוא המשך. נכון.
זה היה קטן גדול יהיה. השנה זה שנה מעוברת, יש גם פורים, יש יום כיפור זה כמו פורים. אז דווקא השנה הזאת יש פורים קטן ופורים גדול. קודם הקטן, אחר כך הגדול. עכשיו, הוא מתחיל כאן זה מאמר, המאמר הקודם זה היה של, של יום כיפור. זה היה... זה היה שמוצא יום הכיפורים תשנ"ו, ועכשיו המאמר ההמשך זה י"ג תשרי. י"ג תשרי זה היורצייט של הרבי המהר"ש. אז הוא ממשיך את זה. הוא מתחיל ככה, אמר רב יהודה, אמר רב. זה מאמר בתחילת מסכת עבודה זרה. י"ב שעות הווי היום, יש ביום י"ב שעות מהבוקר עד הערב. ואומר רב יהודה, אומר רב, מה הקדוש ברוך עושה במשך שעות היום? שגילו שעות ראשונות הקדוש ברוך יושב ועוסק בתורה. אז מה שהוא רוצה להבין כאן במאמר הזה זה הביטוי יושב ועוסק בתורה בגימון השעות הראשונות. וצריך להבין השון יושב ועוסק בתורה. מהו עניין הישיבה? למה השם צריך לשבת? מה זה שהוא יושב? ומה נפקא מינה אם יושב? אם לא, למה צריך להדגיש את זה שהוא יושב? מה נפקא מינה? שיעמוד או שמשהו אחר, שילך. כתוב שבתך בביתך ובלכתך בדרך, בכל מצב צריך ללמוד תורה. אז למה גם השעות ראשונות דווקא השם יושב ולומד תורה ועוסק בתורה? מה הקשר של הדיבור? אני לא יודע, אבל לפי ההמשך, הוא ירצה להמשיך את הנושא הקודם, אז בסוף זה מגיע להסבר של הנקודה הזאת. יכול להיות שהרבי המעלה שהוא קשור למאמר הזה שיושב ועוסק בתורה. כשמספרים הרבה שהרבי המעלה שהיה מתפלל בבוקר יותר מוקדם מכל הרבים, שאומרים עליו פלא, שהיו פעמים שהיה גומר תפילת שחרית עד שמונה בבוקר, שזה היה מפס. ואחר כך הרבה פעמים היה נוסע. היה אהב לנצוע כמו אבא שם טועה, נוסע לתוך היער, מתפודד שם על הבוקר. יכול להיות שזה היה עדיין בתוך הגימה שעות, שהוא יושב ועוסק בתורה לבד. בכל אופן, מה אינף כמין אם יושב אם לא? ומה שייך עניין הישיבה לעסק התורה? למה בשביל עסק התורה צריך ישיבה? כמובן שזה... משהו מאוד פשוט, שכתוב שלא פסקה ישיבה מאבותינו. תמיד חז"ל מקשרים בין לימוד תורה לבין ישיבה, לכן המקום שלומדים שם תורה קוראים לזה ישיבה. למה קוראים לזה ישיבה? בגלל הקשר בין ישיבה, בין לשבת לבין לעסוק בתורה. זאת אומרת, ודאי שיש קשר עצמי שהוא רוצה להסביר. בכל אופן הוא עושה מזה קושיה. מה הדגש על דווקא ישיבה? את הדבר הראשון שחושבים עליו שאומרים את המילה ישיבה זה יישוב הדעת. היה לנו שיעור על זה לא מזמן. שבשביל לומר תורה צריך יישוב הדעת. צריך גם שאדם יוכל להתיישב. זאת אומרת, יש יישוב הדעת ראשוני, שאדם הוא רגוע. ואחר כשהוא לומד תורה, אם הוא בתחילה רגוע יש לו יישוב הדעת, אז כל פעם שיש איזו קושה או משהו שלא מבין, הוא יכול ליישב את דעתו, כאילו גם ליישב את העניין. הרי כשלומדים תורה, כל התורה אז יש דעות שונות, יש קושיות. צריך כל הזמן להתיישב, וליישב את הסתירה, יש סתירה בין שני דברים, צריך ליישב אותו. ליישב זה לתרץ. מי יכול ליישב? מישהו מיושב. אז כאן צריך להיות מיושב. אחר כך אפשר לעסוק בתורה וליישב את כל הקושיות. אז זה כאן הדיבור המתחיל, זה הדבר הראשון שהשם עושה כל בוקר. לפי זה גם כן אפשר לומר שדבר ראשון בבוקר צריך
להתבונן, להיות רגוע, שאז יהיה לך יום טוב, גם אחרי הגמר שעות הראשונות. וכשאדם מתיישב, אז זה טוב שילמד תורה. ילמד תורה מתוך יישוב הדעת, יישב איזו סתירה, ואז שילך, כמו שהקודש פה גם כן, יש לו עוד עסקים. אחרי שילך לעסקים שלו, אז הוא יצליח. יצליח מאוד, בגלל שהוא יישב את עצמו. ככה גם הסדר של הפסוק, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך. קודם היא צריך להתיישב, אחר כך ללכת. והנה, עכשיו, זה הדיבור המתחיל. עכשיו, הוא מיד ממשיך את הנושא הקודם. הנושא הקודם זה היה אנשים רעים, שלושה סוגים. עכשיו הוא מתרגם את זה, בשביל מה רציתי את כל זה, לדבר על האנשים הרעים האלה, בגלל שצריך, אני חוזר עכשיו לנושא של, של, של ראש שנה, שיש קטרוג. מאיפה באים המלאכים הרעים האלה שמקטרגים, שזה קודם בני אדוקים שהם בקדושה, ואחר כך השטן שהוא כבר גבורות קשות, שזה לא בקדושה. והנה נתפרר והיה גימל סוגים בטבעי בני אדם הרעים, שיש אנשים רעים שיש בזה שלוש מדרגות. אחד שהוא ממש שלכתר במעשה, וכל הזמן הוא מזיק, חייב להזיק. אחד שמתפעל מרע והוא מוכן להיות השליח להעניש, ואחד שרק חושב רע על כולם, הוא חכם להרע ולהיטיב לא ידעו. אז יש שלושה סוגים של, שלושה צבעים של בני אדם הרעים. והדוגמה מכל זה יובן בגבורות קשות, שנקראו שלוחי הדין. אז יש גבורות קשות למעלה, שזה מקטרגים, והם שלוחי הדין, הכוונה שאם מגיע למישהו העונש, אז הם המבצעים את העונש, הם השלוחים. והן מלאכים רעים לקליפת נוגה, שכל עיקר חיותם הוא זה שנשתרחו להזיק לאדם. יש מלאכים, בדיוק כמו שיש אנשים רעים, יש, ככה יש מלאכים. שכל החיות מקבלים, הרי מלאך הוא נקרא חיה, חיות הקודש. אז כל המלאכים צריכים גם כן חיות, כמו שבן אדם חייב חיות, אז גם מלאכים חייבים חיות. והחיות של המלאכים האלה זה להזיק. להזיק לאדם בני חי מזוני. אם המלאך הזה יש לו הזדמנות לקלקל לך את הפרנסה, אז הוא שמח על הגג. אם יש לו הזדמנות משהו אחר, לקלקל לך את הבריאות או את הבנים, אז גם כן הוא מקבל מזה חיות. אז צריך להיות מודעים שיש כאלה מלאכים שרוצים להזיק, רק שמזל כתוב שבן אדם לא רואה את כל המזיקים. אחר כך היה יוצא מדעתו, והבהמות רואות את כל המזיקים. אבל בן אדם הוא לא רואה את, את הנזקים הוא מרגיש, אבל את המזיקים הוא לא רואה אותם, למזלו. החכמים לא ביטלו אותם? מה? לא, ביטלו הרבה דברים ביטלו שגרשו את זה למדבר. יש כל מיני דברים שהרמב״ם כותב שזה אמונות תפילות. אז כל מה שכותב שזה אמונה תפילה, או שהוא ביטל את זה או שגרש את זה למדבר. ככה כתוב בחסידות. אבל עדיין זה מאמר חזר ש... ההבדל בין בהימה לבין בן אדם, שבהימה רואה את כל המזיקים, זה האתון של בלעם. שהאתון של בלעם ראתה את המלאך המזיק, והאתון של בלעם בעצמו לא ראה. לא שמביא את זה בפשוטו של מקרא, זה ודאי דבר שהוא קיים. אז הוא אומר שיש מלאכים מזיקים שנשתלחו להזיק לאדם בני חיי מזון, רחמן ליצלן. דהיינו, הדרך הנע בדרך כמו בן אדם שהוא רע, שכמו בתוך בני אדם, רעים בגשמיוס, אז כמו שיש את זה בעצם בני אדם, ככה יותר רבה יש מלאכים כאלה, שזה ברוכניוס, יש מלאכים רעים, שנקראו שבט אנשים ונגיע בני אדם, זה הביטוי. אז זה הלאומציה של חודש שבט. עכשיו אנחנו הזכרת שזה יום כיפור קטן, זה ערב ראש חודש שבט,
ושבט זה לשון שבט, יש שבט מוסר, ויש גם שבט אנשים שזה מלאכים שרוצים להרביץ. ו... יש הרבה הרבה עניינים במילה הזאת שבט. את כל השבטים זה יוד בית שבטי קה. יש חוסך שבטו שונא בנו, יש בזה גם למעל יוטה וגם לגבי יוטה, ואין כאן המקום לדבר. בכל אופן, יש שבט שהוא לא טוב, שהוא מזיק, ויש שבט שהוא טוב מאוד. לכן אומרים ששבט זה החודש שיבשר בשורות טובות, ראשי תיבות שבט. אז דווקא בשבט הטוב יש בשורות טובות. אבל כנגד זה... מה? שבט ושבט מספר שם טוב. כן, נכון, נכון. בצילוף אחר. אז העוד של חודש שבט לצדיק צריך להתקשר לצדיק, החל מהבר שם טוב, שזה רמוז בהשם. עכשיו, יש שבט אנשים וניגי בני אדם, זה המלאכים האלה שפועלים כל רע, להזיק לאדם בעונש דין קשה, שמגיע עונש. עכשיו, כאן צריך להבין שהסוג הראשון של אנשים רעים זה מישהו שחייב להזיק, ממש. הוא רע, והוא כל הזמן צריך להזיק למישהו. ולהרביץ, ולהכיר, ולהונות. כמו בבית, כמו שארתור לוי כותב, שהדבר הכי גרוע בעולם זה עונת אשתו, שמצייר את האישה שלו. עד כדי כך שהיא בוכה. זאת אומרת שזה הדבר הכי, החטא הכי גרוע שיש בעולם. אז יש אנשים שחייבים את זה, זה מה שעושים כל יום. רחמנא ליצלן. אז עכשיו, מלאכים כאלה, זה לא כל כך אפשר לומר שיש מלאכים שעל דעת עצמם מזיקים. בגלל שהם כגרזן ביד החוטר, המלאך הוא לא בעל בחירה שיכול לעשות מה שבא לו. בכל אופן, יש לו בעל הבית המלאכים. אז לכל היותר, המלאכים יכולים להיות כמו הסוג השני שהוא הסביר בפרק הקודם. שברגע ששמוד מפעלים מהרע, וברגע שמגיע למישהו עונש, אז הוא בשמחה רבה הולך ומבצע. המלאך סך הכל רק יכול להיות שליח, לבצע. הוא לא יכול ליזום בעצמו איזה משהו רע. אבל מוכן, ברגע שיש איזה דין על מישהו, אז הוא מוכן ומזומן להזיק לו. אבל אם זה לא נגזר שום דבר מן השמיים נגד אותו אחד, המלאך לא יכול לעשות שום דבר. כתוב שלפעמים יש מלאכים שמאיימים שהאדם פוחד ממשהו, ובאמת הוא לא מסוגל לעשות כלום. זה דווקא, זה נקרא כוח המדמה בדמיונות של בני אדם, שיש מזיקים. צריך להסביר לבן אדם, זה כלל גדול בתורת הנפש אצלנו, שאותו דבר שאתה מדמה, אז אפילו שאינו משהו קיים, אבל הוא רק יכול להפחיד אותך, הוא לא יכול לעשות כלום. אין לו רשות לעשות כלום. זה 99% מהפעמים. לכן גם כן, אם היינו יכולים לראות את כל המזיקים שיש, אז היו יוצאים מדעתם. אבל אם כי יש כל כך המון מיליוני מזיקים כרקות, כל מקום יש מזיקים, אז למה באמת לא עושים שום דבר? בגלל שהם באמת לא יכולים. יש אחד שיש לו איזה שליחות שיכול לעשות ואז הוא עושה בכיף. אבל הרובה דרובה של המזיקים לא יכולים לעשות כלום. רק מה שהם מקווים שאולי קצת תרגיש את המציאות שלהם ותפחד מהם. זה גם נותן להם חיות. כמו איזה בריון, איזה שבקניק או משהו, שהעיקר שתפחד ממנו. אבל מישהו חכם כתוב, צריך לומר לו שאני לא פוחד, אתה לא יכול לעשות לי שום דבר. אתה לא ברשות עצמך, אתה לא יכול להזיק לי כלום. ככה זה כלל מהכללים הכי, הכי גדולים בריפוי הנפש. של אנשים שיש להם חרדות, הם פחדים, שפוחדים מדברים
אפילו שנאמר שיש איזו אחיזה במציאות, זה לא יכול לעשות לך שום דבר. זה רק בכל כך לבד. נכון, זה הכלל הגדול של השם. אל תפחד משום דבר, מאף אחד, ועוד ענק מהקודש הלך. אבל אם בכל אופן יש לאנשים דמיונות וחרדות, אז צריך להסביר שהוא לא יכול לעשות לך כלום. אז באמת, לכן אל תפחד ממנו. אבל יש מלאכים כאלה שיש להם איזו שליחות, שנשלחו להעניש, ואז עושים, כמו שאמרנו הרגע, עושים את זה בכיף. דהיינו הדרך הנע בטבע בני אדם הרעים, בגש נזכח ורוכניס, יש מלאכים רעים שנקראו שבט האנשים נגעי בני אדם, שפועלים כל רע להזיק לאדם בעונש דין קשה. אז שוב, זה עונש. לא שהוא יוזם סתם להזיק כמו בן אדם רע. בן אדם רע זה לא עונש, זה להזיק לשם להזיק. אז כאן, אבל כאן זה בעונש דין קשה לאחמון ליצן, והן הנקראים מצועה לעקן, המלאך הרע הזה הוא תמיד מוכן ומזומן להיות הרצועה בשביל לבצע את העונש, להלקות. איפה מלכים? בבית דין. בכל אופן יש לו איזה בית דין שעומד מאחוריו, אחרת הוא לא יכול לעשות כלום בעצמו. אבל הוא הרצועה לעקב, ויש בזה אלפים ולבבות מדרגות, ושורשם הכללים, השורש של כל המלאכים הרעים האלה זה השטן. אז גם בסיפור של איוב, רואים שהשטן לא יכול לעשות שום דבר לבד. איש רע שיש לו בחירה, הוא כל הזמן עושה דברים רעים על דעת עצמו. אבל השטן הוא לא יכול לעשות על דעת עצמו כלום. כמו שבסיפור, הוא רק צריך לקבל רשות. ברגע שהוא מקבל רשות, אז הוא מבצע את זה בהידור רב, לפי דעתו. הוא השטן המקדרג. גם את איוב, השם העזיר אותו, שאני מזן לך רשות כך וכך, אבל לא לפגוע בו. לא להרוג אותו, להשאיר אותו בחיים. אז הוא לא יכול לעבור את הגבולות, מה שהקדוש ברוך הוא נותן, אומר לו. הוא מכיר בכך. השטן יודע שיש לו בעל הבית עליו. את איש רע לא יודע שיש בה, ובאמת אין בעל הבית, בגלל שיש לו בחירה. ושושם הכלי הוא השטן המקטרק, מאמר, מה כתוב השטן? שהוא עולה ומסתין, כמו שהוא עולה לבית דין של מעלה, מתייצב על השם, ושם הוא מסתין מקטרק, ואחר כך שנפסק, רק שנפסק הדין למעלה, אז הוא יורד ומקטרק. שזה הכל עיקר חיותו, מה שהוא יכול לרדת ולקטרק ולהעניש. ובלעדי זאת אין לו חיות כעלוקה, את השטן כמו העלוקה שמושך את הדם, בלי למשוך, לשאוב ולנוק את הדם, אין לו חיות. ומה שעולה ומסתין, זהו כמו איש רע בטבעו ששונא לחברו מפני שעשה לו דבר רע. הוא לא יכול להרביץ לו בלי רשות, אבל הוא עולה ומסתין עליו בגלל שהוא שונא אותו. כאילו, כמו בן אדם ששונא את החבר בגלל שהחבר עשה לו משהו רע. ולפי שכל מגמתו רק להרע לו, על כן מוצא בו כל חוב. הוא מדקדק עליו ומוצא כל סיבה בשביל לקטרג עליו. כדי לעונשו, בשביל שבסוף יאמרו לו, טוב, הוא באמת חייב, לך תעניש אותו. שזה באמת מה שהשטן עשה לגבי איוב. ואחר כך יורד ומקטרג כדי להוציא את הרע בפועל. מה שהוא מקטרג כאן, הכוונה שגם מעניש אותו בפועל. אז זה בעצם שתי המדרגות הראשונות. הוא לא יכול להזיק סתם, אבל בגלל שהוא שונא רוצה להזיק לו, לכן הוא עולה ומקטרג ומסתין. ואחר כך הוא יורד להיות השליח. זה כבר המדרגה השנייה. מה היה בפרק הקודם? היה אחד שהוא רע בעצם, שהוא מרביץ, אחד שהוא מתפעל מרע והוא מוכן להיות השליח לבצע את העונש. אז כאן זה, אי אפשר לומר שיש אחד שהוא סתם מזיק, מלאך שהוא סתם מזיק, אבל אפשר לומר שבגלל שהוא שונא אותו, הוא רוצה להזיק לו, לכן הוא עולה ומקטרג, מסכין עליו, ומוצא כל
סיבה וכל דקדוק כדי לחייב אותו, ואז שהוא מצליח, אז כבר יש עליו עונש, מגיע לו עונש, ואז הוא מוכן לבטא את זה. אז שתי המדרגות האלה כאן זה ביחד, מה שעולה הוא מסתין ויורד הוא מקטרק. ואחר כך הוא אומר שיש גם מדרגה שלישית, שזה נקרא הדק מרזה, שקודם חשבנו שהדק זה פחות רע. כאן פתאום אנחנו רואים שהדק הזה, כמו הפרופסור, שהוא רק חושב רע, אז יכול להיות שהוא הכי רע מכולם, הדק הזה. הוא אומר שהדק מרזה הוא אשר שכלו וליבו נוטל לחוב, הוא גבורות ודינים קשים עליונים. זה דינים קשים עליונים, מה כוון העליונים? שזה בשכל. זה יותר גבוה, זה דין קשה יותר גבוה יותר. הוא מסתעף מזה עניין נתן עיניו במקדש ראשון והחליבו. מה יכול לצאת מזה? זה מה שהשטן, אצל השטן יש הסיפור של איוב, שזה שייך לראש שנה, לפי חז"ל. ויש עוד משהו לגבי השטן, שהשטן נתן את עיניו במקדש והחליב אותו. מה הכוונה נתן את עיניו? הוא לא החליב את זה בידיים, מישהו אחר החליב את זה. או הנבוכדנצר, או הרומאים בית שני. מה זה נתן עיניו? זה הפרופסור באוניברסיטה, שנתן עיניו במקדש. במקדש זה כמו שנאמר זה ציבור החרדי. הוא נתן את עיניו, מה הכוונה עיניו? עיוניו. הוא כתב מאמרים על השחיצות של החרדים. ואיך יוצא בזה? זה שהם גזענים ורוצים חס ושלום שהשם יהיה פה מלך, ככה ראיתי במאמר אחד, שיש פה איזה אנשים מאוד מאוד מסוכנים שרוצים שלא שהמדינה תמלוך, רק שהשם ימלוך. שהשם ימלוך. יש אנשים מסוכנים ביותר. ועל כן הוא פשוט, אז כל המקדש, כאילו כל מה שבונים מקדש, מקדש זה בכל דור, ויש מקדש, כן, מקום קדוש, אז הוא פשוט הוא נותן את עיניו במקדש ומחריב אותו. עכשיו זה יותר גרוע מהכל. הוא לא עושה שום דבר, מישהו אחר מבצע. רק שהוא הנותן את עיניו, את עיוניו. באמת, אם לא היה מפני חטאינו, גלינו מארצנו, הוא לא היה מסוגל, הוא לא היה מצליח. רק מה, שבאמת אנחנו לא משלמים, את הבניין של הקדושה הוא לקוי. והיות שאנחנו לקויים בקדושה שלנו, לכן יכול לבוא השטן ולתת עיניו בבניין הזה של הקדושה ולהחליב אותו. אז זה בא מהמדרגה השלישית. אני חושב שזה משהו, זה נסיים עם המחשבה הזאת, שלא ניתן לה... שוב, בסוף זה תלוי בנו. אם הוא יכול לתת את עיניו במקדש ולהחליב אותו או לא. אם אמרתי שאפשר לחפקה, כן, תביאו. אז עכשיו, למה זה טוב לסיים כאן? בגלל שעכשיו הולכים לשיר שיבנה בית המקדש ממנו. ירוצים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי ארצנו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, תן חלקנו מסייר עושך. שיבונה בסמידון ומאירה ויומנו, תן חלקנו מסייר עושך. אוי אוי אוי, בונה בסמידון ומאירה ויומנו, תן חלקנו מסייר עושך. שיבונה בסמידון ומאירה ויומנו, תן חלקנו מסייר עושך. שיבונה בסמידון ומאירה ויומנו, תן
בין חלקנו ושל ראשך שיבונה ביש המקדוש הילו ויומנו ושל חלקנו ושל ראשך אמן. אל ישראל ועבורנו והפמידים וכל תמידי תמידים ועבור מתעסקים רואי סודי והשעדי ידי בכל עשה ויצא יאיר ההוד ולכל שוב ועמיד ומחיס לברחבי וחי נוריתי וזו לביך הפרופל ונקודת אמר ונשמי אבינו אמן אמן. יהי שלום רב אמין שמי וחייבתי מולנו והכל ישראל ואימו אמן. אמן. אוי תשאלו מזוי מה אבו יתשאלו עלינו והכל ישראל ואימו אמן. אמן.